נושא ההרצאה שלי על עתידו של עברנו, דברים שאמר דוקטור א' ביין, חוק הארכיונים בחינה מחודשת. ב-27 ביולי 1961, בקונגרס למדעי היהדות, 6.5 שנים לאחר חקיקת חוק הארכיוני, נשא מורי ורבי, מי שהיה אז גנז המדינה, חתן פרס ישראל, דוקטור אלכס ביין, הרצאה בשם על עתידו של עברנו, מצבם של הארכיונים היהודים בתפוצות ובארץ. הנושא המרכזי של ההרצאה היה החומר הארכיוני של יהדות התפוצות וגורלו לאחר מלחמת העולם השנייה ותוצאותיה. אמנם שאלתי את שם ההרצאה מדוקטור ביין, אבל אני אמקד אותה במה שקורה בארץ כיום ובעיקר בכל הנוגע לחוק הארכיונים. חוק הארכיונים הישראלי נחקק ב-1955 ומאליו מובן שעם השינויים שחלו הן בחברה והן בטכנולוגיה יש לערוך בו שינויים. מחברי החוק יצאו מנקודת הנחה שכל אחד מבין את חשיבותו של הארכיון ומדוע יש לשמור חומר ארכיוני ושלכל אחד ברור וידוע שהארכיונים נוצרים על ידי ארגונים ומוסדות לשם שמירת זכויות הכלל והפרט ואילו המחקר על גווניו השונים הוא תוצר משני של החומר הארכיוני השמור בהם. החוק השתדל לכלול בתוכו את כל הדברים שהיו ידועים באותו הזמן בעולם הארכיונאות. מכאן העניין הראשון שמופיע בחוק הוא ההגדרה של חומר ארכיוני. כפי שאתם רואים, וחשוב לציין, אני לא אקרא כי אתם יכולים לקרוא, חשוב לציין כי הוספת המילים על גבי חומר אחר וכיוצא באלה, כמו גם המילים סרט ותקליט, מאפשרים לנו היום לטפל בחומר הארכיוני הדיגיטלי. מתוך ההכרה שלאחר 60 שנים יש לעשות שינויים בחוק, מינה האיגוד הישראלי לארכיונות ולמידע ועדה מיוחדת שתבדוק את החוק הקיים ותציע הצעות לשינויים או לחקיקה מחודשת. ויש לי הכבוד לעמוד בראש הוועדה הזו. לאחר שחברי הוועדה הארכיונאים מקצועיים, ביניהם חברי היושב כאן, בחנו את החוק הקיים וישבו אותו עם חוקים מקבילים במדינות אחרות, הגיעה הוועדה למסקנה שהחוק הוא חוק טוב, אך יש לעשות בו כמה שינויים. לכן אחד השינויים היה הגדרת חומר ארכיוני כדלהלן. כפי שאתם רואים, אנחנו הרחבנו את ההגדרה וכדי שלא יהיה שום ספק, הוספנו גם את המדיות האחרות. והשארנו כמובן בחיוצא באלה כדי שבעתיד אפשר יהיה להשתמש בהגדרה הזו. בעת הדיון על השינויים נתנה הוועדה את דעתה לעובדה שחלק ניכר מיוצרי החומר הארכיוני אינו מודע לחשיבות שמירתו לדורות, ראה דוח מבקר המדינה מאתמול. מצד שני, היינו מודעים כל העת לעובדה שחומר ארכיוני רב שצריך להישמר לצמיתות עלול ללכת לאיבוד עקב שינויים טכנולוגיים. גם מבקר המדינה התייחס לזה. כמו כן, אנחנו מודעים למצב הארכיונים בכלל ומצבו של גנזך המדינה, הארכיון הלאומי בפרט. בניגוד לספרייה הלאומית, הזוכה למלוא תשומת הלב ולתקציבים, הגנזך הוא מחלקה במשרד ראש הממשלה שאינו זוכה לתקציבים מתאימים ולכוח אדם ראוי. אחת הסוגיות שהועלו בדיוני הוועדה הייתה האם להשאיר את הגנזך כמחלקה במשרד ראש הממשלה או להקים את רשות הארכיונים בישראל. כדוגמת רשות העתיקות, רשות הטבע והגנים, ואפילו יד ושם רשות הזיכרון לשואה ולגבורה. עליי לציין שבמדינות רבות עומד הארכיון הלאומי ברשות עצמו, כחלק ממוסדות השלטון, וגם אם הוא חלק ממשרד ממשלתי, כמו למשל בצרפת ובספרד, הרי מעמדו מובטח בהיותו מנהל במשרד התרבות והמורשת. בעת הדיון בסוגיה זו התגלו חילוקי דעות בין חברי הוועדה והיא עדיין לא הגיעה להחלטה בנידון. אני כשלעצמי חושבת שצריך להקים את רשות הארכיונים בישראל כגוף עצמאי ובכך לתת לארכיונים בכלל ולארכיון הלאומי בפרט את מעמדם הראוי. בהתאם לחוק הקיים, מערכת הארכיונים נראית כך. בראשה מועצת הארכיונים העליונה, מתחתיה גנז המדינה שמבצע את הפעילות, הוא גם האחראי על הארכיונים הפרטיים. לשאר הגופים שהם משרדי ממשלה, תאגידים ממלכתיים ורשויות המקומיות, קיים גנזך המדינה ובשמו הנוכחי ארכיון המדינה, שהוא למעשה הארכיון הלאומי של מדינת ישראל, וזו המערכת הקיימת היום, ולדעתנו גם אין טעם ואין כל צורך לשנות אותה. החוק הקיים הוא תוצאה של 4 מסורות של מנהל ציבורי ושל ארכיונאות, גרמנית, בריטית, אמריקאית וישראלית.
האסכולה האמריקאית בולטת במיוחד בסעיף 6 לחוק, שהוא סמכויות הפיקוח, והסעיף אומר, הגנז יפקח על סדרי הארכיונים במוסדות המדינה ברשויות המקומיות, על שמירת החומר הארכיונים בהם ועל ביורו, ועל זה נתן גם מבקר המדינה דעתו. לדעתי סעיף זה הוא החשוב ביותר בחוק, מאחר ובזכותו קיים חומר ארכיוני שמופקד בגנזך ובארכיונים של הרשויות המקומיות. בעת חקיקת החוק, כמעט כל עובדי הציבור היו בוגרי הממשל הבריטי בארץ ישראל, ולפיכך המודעות שלהם ליצירה נכונה של חומר ארכיוני הייתה רבה, והם היוו את הבסיס למערכת ניהול הרשומות במגזר הציבורי. ברבות השנים, עם בוא דור חדש לעבודה במגזר זה, התעורר צורך אז לפקח ולהתערב במערכת ניהול הרשומות. צורך זה התעצם עם כניסת הטכנולוגיות החדשות לשימוש, ובטוחתני שאינני צריכה להזכירכם כי אצבע שהחליקה על המקלדת שלא בכוונה, יכולה למחוק רשומות חשובות וחיוניות. אנחנו יודעים היום שאם לא מפעילים על המערכת הממוחשבת כללים מקצועיים, ואז כשמפעילים עליה כללים מקצועיים, היא תיראה כמו במצגת שפרופסור אלגזי הראה לנו מגרמניה. אבל אם לא מפעילים עליה כללים מקצועיים, רשומות רבות או שאינן נוצרות בכלל, או שהן נעלמות מהעין, ולמצוא אותן זה עניין לא פשוט, שלא לדבר על כך שלעיתים קרובות איננו יכולים למצוא את ההקשרים בין הרשומות האלקטרוניות בינן לבין עצמן, ולאתר בכך את התהליכים שהובילו לקבלת החלטה זו או אחרת, או לפעולה זו או אחרת. וכמובן קיימת גם הבעיה הגדולה של הדואר האלקטרוני והטיפול בו. לפיכך שינינו את הסעיף הזה כדלקמן, ואתם רואים כאן שאנחנו מדגישים את העובדה שהגנז יפקח על סדרי ניהול הרשומות, כולל הרשומות האלקטרוניות, והוספנו גם שכל מוסד ממוסדות המדינה וכל רשות מקומית חייבים ליצור ולשמור רשומות מלאות ומדויקות, זה כולל גם את המטה דאטה, של מכלול פעולותיהם בדרך שניתן יהיה להשתמש בהם בעת הצורך עד העברתם לארכיון או לביורם בהתאם לחוק זה. מאחר וקיימת סכנה גדולה שלעברנו שנוצר עתה לא יהיה עתיד, וגם זה בדוח מבקר המדינה, הדגשנו את חשיבות הפעילות של עובדי גנזך המדינה במוסדות המדינה וברשויות המקומיות. מאחורי חשיבה זו עומדת הידיעה הברורה כי החומר הארכיוני הנוצר בהם כולל את כל זכויות הכלל והפרט של מדינת ישראל ואזרחיה, וניהול גרוע של חומר ארכיוני זה ואי שמירתו עלולים כל אחד בפני עצמו לגרום נזק הן למדינה ולמוסדותיה והן לאזרחים, וכמובן שהוא לא יגיע לגנזך או לכל ארכיון אחר. אפשר לראות בהצגה את הקטע הזה, אני אוותר עליו. התחום השני בארכיונאות שיש לו חשיבות על וזכה לטיפול מעמיק בדיונים של הוועדה הוא תחום הערכת החומר הארכיוני שתוצאותיו בביורו בהפקדתו בארכיון, והבוקר כבר שמעתם הרצאה על הערכה, על הפן החברתי של הערכה מפי חברתנו דוקטור סילביה שנקולבסקי קרול. מסיבה זאת עשינו שינויים גם בסעיף החוק העוסק בביאור חומר ארכיוני. סעיף 12 לחוק אומר שלא יבואר בהתאם, אלא בהתאם לתקנות, וגם סעיפים ב' וג' אתם יכולים לקרוא. ההצעה של הוועדה כוללת גם את הדרך בה מעריכים חומר ארכיוני ודרך קבלת ההחלטה של תקופות ההחזקה של החומר הארכיוני שנוצר במוסדות המדינה וברשויות המקומיות. מפאת קוצר הזמן נביא כאן רק את השינויים המשמעותיים. סעיף א' הוא למעשה אותו סעיף, ואני מתחילה כאן בסעיף ב' שתמונה ועדה מיוחדת של מועצת הארכיונים העליונה לעניין הערכת חומר ארכיוני להלן הוועדה, השם של הוועדה. שימו לב, חברי הוועדה יהיו כלכלן, סוציולוג, נציג איגוד מנהלי ארכיונים ברשויות המקומיות, מומחה למדעי המידע והמחשוב, זה היום ממש חיוני, ארכיונאי מומחה ונציג ארכיון צה"ל ומערכת הביטחון. בנוסף לכך, יושב ראש הוועדה יהיה גנז המדינה, ולוועדה ימונה יועץ משפטי. היא תדון בקביעת תקופות ההחזקה במוסדות המדינה ברשויות המקומיות ובהיתרים חד פעמיים, כפי שאלו יובאו בפניה על ידי גנז המדינה. והתיקון הנוסף שעשינו, הביאור יעשה על ידי מסירת החומר הארכיוני למחזור, גריסה, מחיקה משרתי המחשב באופן שלא ניתן יהיה להחזרו.
והדבר החשוב מאוד שאנחנו לא פעם פועלים לפיו, למרות שהוא לא מופיע לא בחוק ולא בתקנות, הכנסנו אותו כאן לחוק, שבהסכמת הגוף היוצר ובאישור הגנז, ניתן יהיה להעביר חומר ארכיוני שביורו אושר לארכיון אחר או למכון מחקר. לא, לעניין זה, הדוגמה הטובה ביותר שאני יכולה לתת לכם, שזה נעשה בזמנו, היום אני לא יודעת בדיוק איך זה נעשה, שחומר ארכיוני של בתי ספר, שאלנו לא פעם את הארכיון לחינוך, אם הוא מוכן לקבל אותו, והרבה פעמים במקום לבאר, החומר באמת הוא עבר לארכיון לחינוך, אבל לגבי בית הספר החומר היה מבואר. סעיף 4 בחוק הקיים דן בחומר ארכיוני שיופקד בגנזך. סעיף זה הוא כללי ביותר, הוא למעשה משאיר את ההחלטה אם להפקיד חומר ארכיוני בגנזך או לא בידי יוצר החומר. דבר זה הביא לכך שחומר ארכיוני רב ערך הוצא ממוסדות המדינה והרשויות המקומיות, ולעיתים אף מצא את מקומו במחירות פומביות, ואני חושבת שכולכם מכירים את הדוגמה של הארכיונו של משה שרת, שהבן מוכר את הארכיון. על מנת לתקן את המצב הזה ובהתאם למה שקיים במדינות אחרות, מציעה הוועדה את הנוסח דלהלן. קודם כל אנחנו מדברים על חובת הפקדה, ואם מי שקרא חלקים או פרקים מדוח מבקר המדינה אתמול, גם הוא מציין את העניין שחומר לא הופקד. וכאן אנחנו ממש אומרים שחובת ההפקדה חלה. לא רק על המוסדות, אלא גם על שרים, שרים לשעבר, עובדי מדינה שמינו לתפקידים בכירים. יש בעיה היום, אני לא יודעת אם אתם מודעים לה, יש בעיה עם חומר ששרון לקח לחווה והבנים לא רוצים להחזיר אותו. ראשי ערים, עובדי ציבור שמילו תפקידים בכירים וכיוצא באלו. כאן אתם יכולים לראות, לא יוחזק חומר ארכיוני שיש לו ערך לשמירה לסמיתות במשרדי מוסדות המדינה, במשרדי הרשות המקומית או במגנזה חיצונית פרטית מעל 7 שנים. אלא אם כן הגנז אישר הארכת התקופה. בגנזך יופקד כל חומר ארכיוני של מוסדות מדינה ורשויות מקומיות שנפסק קיומם. אנחנו יודעים שימית, הנה, אילנה בודובסקי חברתי יושבת כאן, טיפלה בחומר של ימית, הוא עבר לגנזך. ובגנזך יופקד כל חומר ארכיוני שנוצר עד מועד ההפרטה, לרבות הליך ההפרטה במוסד מיוסדות המדינה ובתאגידים ממלכתיים שהופרטו. אני הדגשתי את הסעיף הזה בכוונה והדגשנו אותו, משום שאנחנו יודעים שחומר רב ערך לא נמצא, או שהלך לאיבוד, או שהוא זרוק באיזשהו מחסן על ידי המפריט, והמפריט לא מוכן להעביר את החומר הזה לגנזך או לארכיון אחר. ובגנזך יופקד כל חומר של מוסדות ממלכתיים שקדמו להקמת מדינת ישראל. כאן זה כבר דומה למה שקיים היום, ולכן אני לא אפרט את זה. ישנן מדינות כמו שוודיה למשל, שבהן המפקידים, גם אם הם משרדי ממשלה, צריכים לשלם לארכיון הלאומי עבור הטיפול בחומר הארכיוני ויחסונו. שקלנו הצעה זו, אך לעת עתה החלטנו להסתפק בנוסח דלעיל. אני מניחה שחלק מכם מכיר את מועצת הארכיונים העליונה. זו מועצה שהוקמה על פי החוק וכיום מונה 45 חברים. אני בטוחה שאינני צריכה להסביר כי מועצה כה גדולה אינה יעילה, מה גם שהחוק לא מפרט מהם סמכויותיה. למעט אישור תקופות החזקה לחומר ארכיוני, אישור ביור חד פעמי והמלצה על מינוי הגנז. לכן החליטה הוועדה לעשות שינוי מהותי בהרכב המועצה ובתפקידיה, מאחר ולדעתנו המועצה צריכה להיות שותפה לגנז ומפקחת על פעילותו ופעילות הגנזך. הגנז איננו חבר במועצה, אך משתתף בישיבותיה בתוקף תפקידו. המועצה עצמה תמנה 14 חברים מדיסציפלינות שונות. התפקידים המרכזיים של המועצה יהיו, קודם כל היא תפעל בשיתוף פעולה עם הגנז לקידום המערכת הארכיונית במדינה, היא תהיה מעורבת בתהליכי קבלת החלטות ובתכנון ובפיתוח המערכת הארכיונית לטווח הארוך, היא תדון בדוח השנתי של הגנז על ממצאי הפיקוח ותפעל על פי המתחייב, הפיקוח הכוונה לאותו פיקוח שראינו קודם, והיא תתכנס לפחות פעמיים בשנה כדי לדון במדיניות הארכיונית של מדינת ישראל ולקבל דוח מהגנז על פעילותו ופעילות הארכיונים במדינה.
מכאן אנו מגיעים לתפקידו של הגנז. בחוק הקיים כתוב רק שהוא מתמנה על ידי הממשלה והוא מנהל את הגנזך. בהצעה של הוועדה, ושוב בהתאם לניסיוננו רב השנים בארכיונאות ובניהול ארכיונים, וכן בהתחשב בחוקים אחרים, פירטנו את תפקידיו של הגנז כדלהלן. הגנז הינו ראש מערכת הארכיונים במדינת ישראל, הכוללת את משרדי הממשלה, מוסדות המדינה, הרשויות המקומיות, מוסדות חינוך והשכלה גבוהה, תעשייה, עסקים וארכיונים ציבוריים במשמעותם הרחבה. שימו לב שהרחבנו את זה מאחר וקיים חסר עצום בארכיונים, גם במוסדות להשכלה גבוהה ובמוסדות חינוך אחרים, בתעשייה ובעסקים וכולי וכולי. הגנז אחראי ליישום חוק הארכיונים והתקנות, הוא יקדם את תחום הארכיונאות והמורשת במדינת ישראל ויפעל להקמת ארכיונים בגופים ציבוריים ופרטיים, פירטנו כאן כלכליים, תעשייתיים, מלכרים וכיוצא באלה, בהתאם לחוק זה. ומכאן לתפקידיו שגם הם אינם מפורטים היום בחוק, וכל גנז פירש את החוק כמיטב ידיעתו ורצונו. התפקיד הראשון שלו הוא לקבוע מדיניות לטיפול בחומר ארכיוני לסוגיו השונים, בשיתוף עם מועצת הארכיונים העליונה. לפקח על ניהול הרשומות, שמירתן וביורן בכל המוסדות הכפופים לגנז כאמור לאל, וזה מחזיר אותנו שוב לדוח מבקר המדינה שמציין שהפיקוח הפסיק. והסעיף השלישי, להנחות מקצועית את מנהלי החומר הארכיוני המצוי ברשות מוסדות פרטיים ובארכיונים אישיים. הוסכם על כל חברי הוועדה שהגנז ימונה על ידי הממשלה, אך היו חילוקי דעות בעניין הכישורים הנדרשים לתפקיד זה. חלק טען שהוא צריך להיות בעל תואר שלישי וחלק אחר טען שמספיק תואר שני. יחד עם זאת, כל החברים הסכימו שהוא צריך להיות בעל ניסיון בהפעלת מערכות גדולות ואף הדגישו עניין זה. מתוך ניסיוננו רב השנים והיכרותנו עם מנהלי ארכיונים לאומיים בארץ ובעולם, ברור לנו שאין חשיבות לכך אם התואר הוא במדעי הרוח, מדעי החברה, משפטים או מדעי החיים. אך לדעתי רצוי שהוא יהיה בעל תואר במנהל ציבורי או במשפטים. מאחר והכרתי לא מעט מנהלי ארכיונים לאומיים, אני יכולה להגיד לכם שהמנהלים הטובים ביותר היו אנשי מנהל ציבורי עם ידע מסוים בארכיונאות. לדוגמה, מנהל הארכיון הלאומי בהולנד הוא איש מנהל ציבורי שלמד ארכיונאות כדי שיוכל לנהל את הארכיון. באוסטרליה לעומת זאת, מי שמנהל היום את הארכיון הלאומי הוא סגן ראש השבק או המוסד האוסטרלי. כן, העבירו אותו תפקיד. בארצות הברית מי שהעמיד את הארכיון הלאומי על הרגליים היה ג'ון קרלין לשעבר מושל ארקנסאו. ואם היה לי יותר זמן הייתי נותנת לכם יותר דוגמאות, בגלל קוצר הזמן אני נאלצת לקצר כאן סעיף אחר, אבל אני לא אקצר בכל הנוגע לעניין של עיון הקהל. אני פשוט מעבירה את זה, כן. בסעיף הקיים כל אדם רשאי לעיין, ואתם רואים, ודיבר על זה קודמי. אנחנו בדקנו את הסעיף, והשווינו אותו עם סעיפים מקבילים בחוקי מדינות אחרות, והגענו למסקנה שהשינוי היחידי שעלינו לעשות בו הוא בתת סעיף א', ואתם רואים את זה כאן, כי אנחנו הוספנו לא רק במופקד בגנזך, אלא גם בארכיון מוכר ובארכיון של רשות מקומית וכו'. מאחר ובעת הדיונים לא הייתה ידועה לוועדה, הבעיה שהתעוררה בעניין העלאת החומר הארכיוני הסרוק של הגנזך למרשתת, לא הייתה לכך התייחסות לעניין של הצנזורה על החומר הסרוק, מה גם שאין זה משנה לגבי תקופות החיסיון. אני עוד... שימרתם את החיסיון. מה? שימרתם את החיסיון. כן. ודאי. אני יודעת שרובכם טוענים שתקופות החיסיון במדינת ישראל ארוכות מדי, לכן ברצוני להביא בסיום דבריי השוואה. וקודם כל, בחוק בניו זילנד, החוק נותן את סמכות קביעת תקופות החיסיון בידי יוצר החומר הארכיוני לפני הפקדתו בארכיון הלאומי. בדרך כלל הוא עושה זאת בשיתוף עם מנהל הארכיון הלאומי. התקופה המקובלת היא 25 שנים, אך יש כמובן גם יוצאים מן הכלל. ואני רוצה להביא בפניכם מספר דוגמאות מקבילות למה שקורה אצלנו לגבי תקופות חיסיון ולמה שקורה בצרפת. ואני מתנצלת מראש אם התרגום מצרפתית הוא לא מדויק.
אצלנו חומר ארכיוני בענייני חוץ וביטחון, כבר שמעתם, זה 50 שנה, גם בצרפת זה 50 שנה, אבל בצרפת חומר ארכיוני שגילויו יכול לעזור בעיצוב, בייצור, בשימוש או באיתור נשק להשמדה המונית, לא ניתן לעיון, הוא סגור לצמיתות. אצלנו 50 שנה, אצלם הוא לצמיתות. אצלנו חומר של ממוסד ממוסדות המדינה שאיננו כלול בפרט אחת, כלומר הוא לא בענייני חוץ וביטחון, לרבות פרוטוקול של ישיבת ועדת, את זה אתם יכולים לקרוא, תקראו את הכל, ומגיע ל-30 שנה. בצרפת דיונים של הממשלה, קשרי חוץ, מטבע ואשראי וכולי וכולי, 25 שנים, כלומר ההבדל הוא ממש לא גדול. וכאן אנחנו מגיעים לעניין של הפרט. אצלנו בפרט, תיק פרט של בן אדם, מסמכים אישיים, אף הם כלולים בחומר אחר, 70 שנה. בכל מדינות אירופה, כל חומר שקשור לפרט סגור 100 שנים. אבל בצרפת תעודות לידה ונישואים רק 75 שנים, תעודות פטירה מיידי. אתם יכולים לראות כאן את כל ה... זה מה שקורה כאן בצרפת. ולסיכום, ברצוני להזכירכם כי החומר הארכיוני השמור בארכיונים נוצר לשם הבטחת פעילותו של הגוף היוצר ולשמירת זכויות הכלל והפרט. המחקר הוא רק מוצר משני של החומר הארכיוני. וכפי שהתחלתי, אסיים בדבריו של דוקטור אלכס ביין, שנהג לומר לנו לתלמידיו כי הדבר החשוב ביותר הוא לדאוג להפקדת החומר הארכיוני בארכיון. את סידורו, רישומו ועמדתו לרשות הקהל יוכלו לעשות גם אלו שיבואו אחרינו. אם אנחנו לא נדאג לכך שהחומר הארכיוני שנוצר היום יופקד בארכיון, לא יהיה לדורות הבאים חומר ארכיוני לצורכיהם השונים.